ברשות מוריי ורבותיי, הנושא הוא גיוס בחורי ישיבות. אני לא אמרת את הדברים, כי אני לא רוצה לומר את זה כנגד הציבור החרדי, חלילה, אנחנו צריכים לשמור קטע לאחדות, וצריכים לשמור על ביחד, אבל בוא נדבר על הנושא הזה, כי הנושא הזה נושא מאוד חשוב. חשוב, כיוון שהוא מיסודי התורה. זאת אומרת, אם אתה פותח את ספר בראשית, אתה רואה את אברהם אבינו, אתה רואה שאברהם אבינו, נלחם להציל את לוט. לא תעמוד לדם רעך. בעקבות המלחמה הזאת, אברהם נכרת איתו ברית בין הבתרים. אחרי שהוא נלחם בארבעת המלאכים להציל את לוט, בעקבות המלחמה הזאת, אמרו לו, התכנסו כולם וישבו אותו, אמרו, עמק שווה ועמק המלך, הושבו כולם והמליכו אותו ואמרו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו, קידוש השם עולמי. זה אברהם, אחרי זה משה, כשמשה רבנו יוצא אל אחיו, הוא רואה שמצרי מכה שברים מאחיו, הוא מוסר את נפשו להציל אותו. אחר כך כתוב שישמע פרעה, ויבקש רצה להרוג את משה, כי היה בסכנת נפשות מה שהוא עשה, אבל הוא מסר נפש להציל את האיש העברי. הרמב״ם כותב במורה נבוכים שבזכות הדבר הזה, שהוא מסר נפש להציל את היהודי, כן? לא מלחמה, אבל סירות נפש, בזכות הדבר הזה, הוא זכה, וזה תחילת מדרגות הנבואה, כך הוא כותב. לא רק הוא, כמותו גם דוד המלך, מסר נפש להציל את עם ישראל במלחמה מול גוליית. אותו דבר, מרדכי ואסתר, זכו לרוח הקודש, מכוח מסירות הנפש שלהם למען עם ישראל, להציל את עם ישראל. אנחנו מדברים על אנשים שהם גדולי התורה. משה רבנו, דוד המלך, אברהם אבינו, ישוע בן נון. ישוע בן נון זה הדמות שעליו נאמר, משה קיבל תורה מסיני ומסרה לישוע. משה בעצמו נלחם עם סיחון ואוג. יהושע עצמו היה האדם שעליו נאמר, בכה לנו אנשים, ירא שמיים וצדיקים, וצא לכם בעמלק. הוא זה שנלחם ב-31 המלאכים, הוא תמיד חכם הגדול ביותר שיש, אחרי משה רבנו. זאת המציאות, אנחנו מציעים מציאות של, התורה כולה מדברת על המשמעות, חשיבות של המלחמה למען עם ישראל. ומי שקורא את שירת דבורה, אז גם שירת דבורה כולה עוסקת בכך שעם ישראל נלחם, ולא רק עם ישראל נלחם, אלא הצדיקים שבעם ישראל נלחמים. כך כתוב שם בשירת דבורה, שכשהיא אומרת מי בא למלחמה, אז היא אומרת, מינים אחי ירדו מחוקקים, נכון? מדברת, אלה שבאו, המחוקקים שהם באו להילחם, רש"י אומר, גדולי תורה, תלמידי חכמים, הם אלה שבאו להילחם, כן? ושרי ביששכר עם דבורה, רש"י אומר, סנהדראות, גדולי תורה. וזולים מושכים בשבט סופר, כותבי ספרים. הם אלה שנלחמו, ולעומתם אלה שלא נלחמו. כתוב עליהם, אורו מירוז, אמר מלך השם, אורו ארור יושויע, כי לא באו לעזרת השם, לעזרת השם בגיבורים. איך אתם לא באים לעזור לעם ישראל? איך יכול להיות? איך יש מציאות שבה יש אויב כמו סיסרא, שבא ללחם בעם ישראל, ואתה עומד מן הצד, ואתה לא שותף. אז הם מקללים אותם, אורו ארור יושביה. כתוב בגמרא ש400 שופרות שימת ברק את מרוז. 400 שופרות, קילל אותו. איך יכול להיות שיש מלחמה? מתי יושב מן הצד ולא מגיע? הייתכן דבר כזה? אבל באמת, זה דבר,
אנחנו מביאים הוכחות מפה והוכחות משם, יש עוד הוכחות אחרות, הרבה הוכחות אחרות יש. שמעתי פעם מהרב ליאור אומר, יש כאלה מביאים מהרמב״ם, הוכחה, שם הוא אומר שלומדי תורה זה כמו שבט לוי. אז קודם כל, זה דבר פלא, איך אתה מביא דבר כזה. וכתוב שבמלחמת מצווה, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה, הוכחה, חשמונאים, הם יושבת לוי, נכון? ונאמר להם שהם יהיו עוסקי תורתך, נכון? ככה אומרים בתפילה, עוסקי תורתך. ואיך הם יצאו להילחם? על ידם נעשה לעם ישראל נס כזה גדול. אתה רואה שבמציאות הם נלחמו, והראש הוא הביא על ידם תשועה גדולה, כמו מרדכי ואסתר, שהיה תמיד חכם עצום, סנהדרין. הוא הולך ומוסר נפש למען עם ישראל. אבל אמר הרב ליאור, איך אתה יכול להביא הוכחה שבהלכות מלכים, מלחמותיהם, בהלכות מלכים, שם לא כתוב בשום מקום שלומד תורה פטור מהצבא. לא כתוב. התורה שמדברת מי שירא ורע חליבה, מדברת על שלוש דברים. לא כתוב שמי שלומד, אין דבר כזה. להפך, כתוב אפילו, ירא מעבירות שבידו, עם כהן לקח גרושה, אלמנה לכהן גדול, אז שם מדברים על, על, על שבט לוי, שיוצא למלחמה. איך, מה שנאמר, שבט לוי יוצא למלחמה, זה נאמר במלחמת רשות. מלחמת יבצע כתוב, הכל הוציאים, אפילו חתן מחדרו וקלה מחופתה. גם מה שהתורה המפורש אומרת שלא יוצאים, במלחמת יוצאי יוצאים. והנה רואים את שבט לוי ואת לומדי התורה, יוצאים במלחמת יוצאי. אבל מה שאומר הרב ליאור, זה לא יכול להיות שאתה לומד הלכה מלכות שמיטה ויובל, שהיא כל כך משמעותית, שהיא לא מופיעה ברמב"ם, הרמב"ם לא מביא אותה, שולחן ערוך לא מביא אותה, אף אחד לא מביא אותה. אבל באמת אני אומר לכם, מעבר לכל הספורות הלכתיות, היא הסברה פשוטה. זה ואהבת לרעך כמוך. א' ב' של התורה. תארו לעצמכם, אנחנו נמצאים קטע בית המדרש. כן? אנחנו יושבים פה עכשיו, ולא עלינו ולא עליכם, באים הערבים, מקיפים את בית המדרש. ורוצים לחטוף אנשים, לרצוח אנשים, כדרכם, כתועבתם. ואז אנחנו אומרים, בואו נחלק את ה... יש פה כמה פתחים, אתם תבואו בפתח הזה, זה יש לו אקדח, אתם תבואו בפתח ההוא, זה... אין לו אקדח, יש לו מקל, יש לו סכין, כל אחד יעמוד בפתח, נשמור על הבית הזה שלא יכנסו אנשים. זה מה שנעשה, נכון? ונלחם ומסירות נפש וסכנה וזה, בסוף, זה מה שאנחנו נעשה. אתה רואה לצלכם אחד יבוא ויגיד, לא, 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 אני לא, זה מסוכן. חייך קודם וחייך עברך. אני אקרא תהילים, אתם תלחמו ואני אקרא תהילים. מה נגיד לו? מטורף. לא? מטורף. לא, תורה גונה, מגנה ועצו למצלה. הרי כל אחד מבין את הגודל התואבה שיש בדבר הזה, נכון? איך יכול לדבר כזו? יכול לדבר כזה בעולם? זה נקרא תורה? התורה שלו שווה משהו בכלל? יש איך לתורה שלו? שכולם... מה היה עושה משה רבנו במקרה כזה? ראינו. מה היה עושה בישהו בנו? גם ראינו. מה היה עושה רבי עקיבא? גם ראינו. מה היה עושה גדולי תורה? ראינו מה הם היו עושים. ראינו בחוש מה הם היו עושים. אז... או נגיד, לא על הבית של הישיבה, על העיר צפת, תארו לעצמכם. שמחת תורה, לא עלינו, היו באים אלה מטובה זנגריה, או נוחבות מזה, מכוח ארדואן, מחיזבאללה, ובאים להיכנס לצפת. ואנחנו פה בשמחת תורה. מה היינו עושים? הרי לכאורה זה ברור, נכון? כולנו לוקחים נשק, לוקחים כל מה שיש לנו ביד. ועושים כל מאמץ, למנוע מהם
לעשות את התואבות שלהם, כמו שהם עשו במקומות אחרים. פשוט, ברור, זה לא. אין בכלל שאלה בתחום הזה, נכון? זה כל כך פשוט וברור, שמי שבכלל יעלה על הדעתו, איפה אוהבת לך כמוך, מה זה? א', ב', איך עולה בדעתך? יש בכלל מישהו שעולה בדעתו לבוא לומר, שפת מותקפת, ואני פטור? יש מאן דהוא שאומר דבר כזה? בכלל לא שייך. אין מציאות בכלל. זה לא בכלל בדעת של מישהו. זה לא, זה נוגע באלף בית של התורה. אלף בית. זה לא זה, אתה עוסק באיזשהו פרט ש... באלף בית של... שהנפש אומרת, זה לא ייתכן בכלל. אבל גם התורה אומרת, מסך החיים, תשאו למלחמה ואתם תשבו פה. שם לא מדובר, אחרי הם יצאו במלחמה הזו, מדובר בכיבוש הארץ, לא בלות עמוד אדם רעיך. פה אנחנו נראים בלות עמוד אדם רעיך. אתה רואה מישהו שובר הים, אתה אומר, אני אקרא תהילים? אתה רואה מישהו מת ברעב, אתה אומר, אני אקרא תהילים? אתה רואה מישהו פצוע בתאונה, אתה אומר, אני אקרא תהילים? אני לימד תוספות? מה? כאילו, מאיפה זה? בכלל לא מתחיל. זה בכלל לא מתחיל. איך דיון בכלל מתחיל בתחום הזה? זה לא יעלה לדעת. לא יעלה לדעת. זה א' ב' של התורה. זה לא, מה, זה לא חלק ב', ג', ד', א', מה? זה א' ב'. הכי א' ב' של התורה. אני לא אומר את זה כדי לקטרג על מישהו אחר, אני אומר לעצמנו. אנחנו נמצאים עכשיו עם מציאות שבה, לא עלינו, לא עליכם, נהרגו חיילים בוגרי הישיבה, נהרגו חיילים בוגרי הישיבה השנייה. כי זה אותו דבר. מדינת ישראל היום מאוימת. מאוימת, כל אחד פה שגר, נמצא פה בישיבה, יודע. נורו פה כבר 1,500 טילים בערך. וכל מי שעבר את הגבול ללבנון, איזה הכנות עשו הכוח ארדואן כדי לפלוש לפה? כמה, איך אמר לי מישהו, 6 דקות מהמוצב של חיזבאללה עד היישוב זרעית. 6 דקות. זהו, 6 דקות, אופניים וזה. אביבים, 7 דקות. 10 דקות, חצי שעה לצפת. הגיעו הרי לאופקים. זה, והכל, אתה רואה את הנשק, אתה רואה את ה-RPG, אתה רואה את הכלים, אתה רואה את האופנאים, אתה רואה את הג'יפים, אתה רואה את הטרקטור, אתה רואה את הכל, הכל נמצא. זה לא דמיון, זה מול העיניים שלך. הולכים החיילים וחלקם עוצרים את הטילים באוויר. אם לא היו עוצרים אותם באריאל, נופלים פה על הישיבה, לפעמים ישיבות אחרות. לפעמים לבתים. מי פטור מלהגן על עם ישראל? מאיפה זה מתחיל בכלל? מה ההבדל בין זה לבין אם היו עוקפים פה את הישיבה מכל רוחותיה? מה ההבדל? תגידו לי, מה ההבדל? זה מדינה, זה ישיבה, זה עיר, זה בית, זה... אין בכלל... בכלל לא מתחיל. הדבר הזה, זה כל כך פשוט. כאילו, מה יש פה בכלל לדון? איזה דיון יש פה? אם אתה אומר, אני מדבר כעת לא מלחמה, מדבר בתקופה שאין מלחמה, אוקיי, זה משהו אחר, זה מציאות אחרת, זה דיון אחר, אתה אומר, תלמידי חכמים, לא באי נתירותה, בסדר. אבל זה לא מציאות שיש מלחמה, שאנחנו כבר נמצאים בה מאות ימים. מאות ימים, ואנשים מגויסים מאות ימים. מאות ימים. אז מה יבוא בן אדם יגיד, לא צנוע בצבא, זה נכון? אנחנו צריכים ללחם על זה ונלחמים על זה, אבל זה לא פותר אותך. ההלכה אומרת, מה זה מבלה עולם? מה זה מבלה עולם? הגמרא אומרת, כל מיני דוגמאות, אחד מהם זה חסיד שוטה, שרואה אישה טובעת בים. הוא אומר, אני מטעמי צניעות, לא מציל אותה. אבל אומץ, זה הורס את העולם, זה מבלה עולם.
זה נבל העולם. זה, זה, זה הפך התורה. הפכת את התורה. הפכת את התורה. התורה אומרת, לא תמות אדם רעך. התורה אומרת, ואהבת לך כמוך. התורה אומרת, תעשה כל מה שביכולתך כדי לבנות את העולם. ואתה הורס את העולם בחסות התורה. חסיד שוטה. מבלה עולם. אתה לא יכול לומר דבר כזה. אז אני יודע שיש הרבה פלפולים וזה, מישהו אמר שאחת המצוות, אחד מתארג מצוות, זה להיות עריק. זה מצווה להיות עריק. שנייה, לפני שהשאלות, אני רק אומר, זה אין דבר כזה. איפה יש מצווה כזאת? אני לא מכיר. בוא נאמר, לא מהאבות, לא מהתורה, לא מהנביאים, לא מהכתובים. שום מקום. נביא המלך אומר, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב את קלותם. איפה נשמע הדבר הזה? אז מה אומרים לי? לא, השם ילחם לכם ואתם את הראשון. כתוב פסוק בתורה, מפורש, מה אתה חולק על התורה? מה אתה מביא? אז קודם כל, להלכה זה לא, זה אין הלכה כזאת. היה רגע בהיסטוריה שהעם ישראל היה חלש, יצא ממצרים, לא היה מסוגל להילחם. אז לא הייתה ברירה. הקדוש ברוך הוא נלחם לעם ישראל. הוא תמיד נלחם לעם ישראל. היה רגע. אבל בהלכה כתוב, כי יצא לנו לך, אמר לו יבריך, התורה אומרת, מצווה תעשה מן התורה, זה תלחם, יש מלחמת מצווה. אז אתה עושה לי פלפולים, אתה אומר לי, מה? חייך הקודמים, חייך לברכה? לא קיים במלחמה, כל מלחמה, זה לא כל מלחמה אין חייך הקודמים, מה זה חייך הקודמים? אם אדם ידגל חייך הקודמים, הלך על עם ישראל. אבל ראינו מה, מה היה בחנוכה. שהיו כאלה שלחו למערות והתחבו במערות. כדי לשמור תורה ומצוות, מה קרה להם? רמסו את זה את זה, והרגו זה את זה יותר מאשר רגו בהם אויבים. כלום, שום סדר נשמע להם. להפך. לעומת זאת, מתתיהו בניו, שנלחמו, היה להם ניסים, לך עשית השם גדול וקדוש בעולמך. קידוש השם עצום. ולא שלא היה להם קורבנות, היו קורבנות, אנשים נהרגו. יהודה נהרג, אלעזר נהרג, אחרים נהרגו. והתאמסו, וכמו שכולנו מכירים, מספר חשמונאים, משהו כזה. אנחנו אומרים על המלחמות שהקדוש שעשית לאבותינו, ואם הם, הקדוש ברוך הוא, הם מלחמו במסירות נפש, ואתה, זה נחשב כאילו הקדוש ברוך הוא עשה. וזה קדוש השם העולמי. כל התורה, הנביאים, כל דברי חז"ל מלאים מזה. איך אדם יכול לבוא להגיד להם סברות בטן שאין להם מקור? לבוא להגיד, אני יושב בחיבוק ידיים? לא יהיה לדעת. אני אומר את הדברים האלה, לא כדי חלילה למעט כיהוז זה בתורה, כי כשיש צבא ואין תורה, זה אסון. זה אסון. ראינו היה בעיה בשמחת תורה. ראינו היה בהסכמי אוסלו. ראינו, צבא בלי תורה, צבא בלי משה רבנו, צבא בלי אברהם אבינו, צבא בלי כלום. כוחי ועוצם ידי, זה סכנה. חייבים את התורה, חייבים את... אנחנו גם רואים היום, רוב הלוחמים שנמצאים היום בצבא זה בני תורה. לא יודע אם רוב, חלק ניכר מהם זה בני תורה. מכוח התורה שהם למדו, יש להם את האור ואת הגבורה להילחם ולהפיח רוח גבורה בחיילים אחרים. אבל אין שום ספק זה מגיע מתוך תורה, כוח הגבורה, אי אפשר בלי תורה. ואותם ראשי הצבא שבאים ואומרים, טוב, אנחנו בישיבות ההסדר, נצמצם את חלק התורה, ונגבר, טועים. כוח התורה שלמדו בישיבות, אין זה שנותן להם את הכוח להילחם, ועוז ובגבורה. אני אומר את הדברים, לא חלילה כדי לפגוע במישהו אחר, אני אומר את הדברים של עצמנו, כדי שנבין מה זה הערך העצום של כל העוזרת ישראל כעוזרת השכינה. עכשיו, מה שאומר הארי הקדוש, כותב המהר"ם אלשיך, מה שכותב פלא יועץ. פלא יועץ אומר,
כתוב, כל המציל נפש אחת מישראל כאילו הציל עולם מלא, זה על אחד שהציל מישהו בתאונת דרכים. לקח אותו באמבולנס לבית חולים. מה תגיד על מי שמציל עיר שלמה? אלה שמצילים עם שלם. זה לא עולם מלא, זה עולמות מלאים. זה עולמות מלאים. מה שאומר האריזל, שבכוח המסירות נפש, מקימים שכינתה מאפרה, מקימים את סוכת דוד הנופלת. זה כוחה של מסירות נפש. מה שאומר המהר"ם אלשיך, שזה... אז זה נאמר, ושבת עד השם אלוקיך. שאדם מוסר את נפשו למען עם ישראל. וזה היה בבית שני, שאנשים מסרו את נפשם, לבנות את ירושלים וכו'. למרות שאומרת, התורה הם לא כל כך ידעו. רק אחרי זמן, פתאום שומעים שיש מצוות סוכות. לידעו, אפילו שיש... אפילו שיש מצוות סוכות לידעו. לא היו במדרגה רוחנית, אבל הייתה להם מסירות נפש לעלות לארץ ישראל, לבנות ארץ, להילחם ולהגן על האחים שלהם. זה הייתה המדרגה הראשונה של ושבת עד השם אלוקיך. זהו, אחי ורעי, אני אומר את הדברים ככה ממש בקצירת העומר, אם יש לכם שאלות. בבקשה. הרב הרי, גם במלחמה הכי קשה תמיד יש תפקידים. תמיד חייב שיהיה למשל אנשים שעובדים במעבדה כדי לפתח תרופות אם יפרצו מחלות, ואנשים שעובדים לייצר אוכל. גם אנחנו צריכים, גם צריך שיהיו אנשים שיעבדו כדי שתהיה זכות לעם ישראל. ברור. חוץ מהזכות שיש להם. אבל צריך, אבל לשאול אותך עכשיו, אם עכשיו יש פה מלחמה בישיבה, ויקיפו אותנו ערבים, אז תגיד, אני לא אלחם, כי אני רואה, יש תמיד השקל שלא, זהו. אולי אני לא אגיד את זה על עצמי, אבל אני אגיד על מישהו... אתה תראה מישהו אחר יושב פה בבית, כולם עומדים בחלונות ובפתחים ונלחמים, ואחד יושב פה ואומר, תמיד צריך שיהיה מישהו שמייצר תקופות, אז אני יושב ולמד קראת תהילים. הגיוני? מה? לא כל כך, אבל אם הוא באמת... כן או לא, יקרא תהילים, מה אתה תגיד, הגיוני או משוגע? לא יודע. אתה לא יודע, אבל תגיד לו. אתה לא יודע, אתה תראה, אנחנו נלחמים פה, ערבים מסביב, רצחים, אונסים, שודדים, פוצעים, והוא יישב יקרא תהילים ולא יצא, אתה תגיד, תגיד לא יודע? אולי זה קצת שונה, כי פה באמת כולם כן... אני שואל אותך שאלה, תגיד לי כן, לא יודע, או שתגיד עליו שהוא מטורף? שהתהילים שלו לא שווים כלום. אני אשתוק. אתה תשתוק? אני תראה לנו סתירה. שתוק? מה תשתוק? מה תשתוק? מה תורף? יש מלחמה, אתה יושב בקורת תהילים, אתה משוגע? אם אתה זקן בן 90, לא מסוגע, אז תקרא תהילים. ילד, תקרא אישה, תקרא תהילים. מה אתה על הדבר הזה? איזה מן תורה הוא קורה? מה התורה שלו שווה? כי תרוג זה לא תורה. זה תורה? אני אומר לך, תראה את הסיטואציה מול העיניים. מה זה לא פשוט? ברור שצריך הכל, אני לא אומר, ברור, בכל חברה יש סיירת מטכ"ל, ויש סיירת אגוז, ויש סנחני, ויש גולני, ויש גם שקר, בסדר? ברור שיש, אני לא אומר שאין. לא כולם מטכ"ל, אבל איך יש מצב נפשי בכלל בנפש, שמישהו אומר, מה זה אחים שלי, לכם הלכים שלהם, אני אשר בצד? אין דבר כזה. לא יכול להיות. זה לא תורה. בתורה שכתובה פה זה לא הופיע. לא מכיר את זה. זה לא מה שלמדנו בברם אבינו, לא למדנו משה רבנו דבר כזה. לא למדנו דבר כזה. לא יכול להיות. לא יודע. בעיניי זה חילול השם. כשאדם אומר, אני מכוח התורה, לא הולך לעזור לאחים שלי, שנלחמים פה שלא יכנסו פה ערבים לישיבה. נהיה לך הגיוני. לא דיברתי, אני מספר לך סיטואציה. תרחיש. יושבים פה בבית המדרש. מקיפים אותך ערבים. כולם מתגייסים לעצור להגן. אחד יושב פה בבית המדרש, יגיד, אני לומד תורה. ואני אומר לך, רק, לא אומר לך כל דבר אחר. זה, מה תגיד לו? מה תגיד לו? אני שואל אותך, תגיד לי, מה תגיד לבן אדם? לא גאון בדברים האלה, אבל... לא גאון, מה היית אומר לו בלי גאון? לא למדת כלום, שכל ישר, מה... אם הוא באמת אדם שעושה את זה מתוך מסירות... מה זה עושה מתוך... צריכים אותך בחלון הזה, אין מישהו שיגן, אתה...
מה זה עושה בתוך מסירות נפש? מה זה? שכל עקום. מה זה בתוך מסירות נפש? לא הבנתי. יש פה ערבים התקפים, שאנשים ישחטו כי הוא לא קורא... מה, זה הדרך? איפה למדנו את הדבר הזה? איפה יש דבר כזה? התורה אומרת, לא סומכים על הנס. אין דבר כזה, לא קיים. לא, לא, אין, לא, לא מבין דבר כזה. לא יכול להיות דבר כזה. בכל התורה שאני מכיר, לא מכיר את הדבר הזה. מה? ההגדרה לצבא היום ככה? לא יודע מה ההגדרה של הצבא היום ככה. אני רק אומר שקודם כל שיהיה לנו שכל ישר פה, בית המדרש. אם מקיפים פה את הישיבה, אנשים, אתם מבינים את זה? לא, ברור, חד משמעית. יופי, אם זה ברור, אז נמשיך הלאה. שאנחנו נמצאים היום במצב על צפת שיש היום אנשים שמשרתים 400 ימי מילואים. זה הגיוני? ואחרים לא עושים את זה, זה הגיוני? לא הבנתי את הדבר הזה. שמבית המדרש פה אנשים נהרגים, ומתי בית השחרים אנשים נהרגים, שבתי אתמול עם אלמנה מסכנה, חרב עליה עולמה. מה נהרג במלחמה? זה מסע, זה מסע לה, זה מסע להורים שלה, זה מסע לקהילה כולה, זה מסע ל... אני לא מבין את ה... מה זה, איך יכול להיות שזה מוטל רק עליי? על הישיבה פה, ועל הישיבה השנייה, ועל הישיבות אחרות, לא מוטל, לא מוטל. מאיפה הדבר הזה מופיע? רק פה אנשים צריכים לעשות 400 ימי מילואים. ובמקומות אחרים, לא עושים, איך יכול להיות? לא מכיר את התורה הזאת. זה לא, בתורה שאני מכיר לא כתוב. לא מכיר את זה. אבל אתם יודעים, אחד זה לא דיון. הדיון בכלל לא על אלה שהולכים לצבא. לאלה שלומדים תורה. אומרים היום הציבור החרדי, אתה יודע מה, מי שלומד תורה, שילמד תורה. מי שלומד תורה, שילמד תורה. אלה שלא לומדים תורה. הם לומדים, אלה שלומדים מוזיקה, שלומדים במכללה, אלה ששבים על הברזלים, אלה ש... אלה שלא לומדים. אלה שלומדים, אתה יודע מה, החרשתי. יש גדולי עולם שאומרים שהם צריכים ללמוד, אני לא מבין את זה, בסדר, אני קבל. קבל. אני לא החכם הכי גדול בעולם, יש יותר חכמים ממני. קבל. יש לא לומדים. זה בכלל... דבר שלא יכול... האוזן לא יכולה לשמוע בכלל. לא יוכל לשמוע דבר כזה לכאן. ובשם השם? תחילו לו שם. נגיד את זה בשם השם? הקדוש ברוך הוא אמר לך דבר כזה, שאתה רוצה את הנוחות שלך, ואתה לא רוצה להסתכן, אז אתה אומר בשם השם. זה תחילו לו שם. בשם השם נגיד, הוא ילחם, הוא יהרג, הוא יעזוב את אשתו ואת הילדים שלו 400 ימים, ואני אשב פה ושחק ששבש. זה לא יעלה על הדעת בכלל. כן. היום, בחור ישיבה, נגיד, סתם בחור ישיבה, הוא צריך להתגייס. בחור ישיבה עכשיו צריך להתגייס. אני חושב שיש... עם ישראל לא יכול להתקיים בלי תורה. זה פשוט וברור. רואים? כל אותם אלופי המטכ"ל שבקיאים בכל התורה, בכל תורת הלחימה כולה. אין להם תורה. קיבלו החלטות משוגעות, מטופשות. גם הסכם האוסלו, השם ירחם. וגם כל הדו-קיום וכל האופן שהם מאכילים את הנחשים בעזה וביהודה ושומרון ובכלל. אני לא מאשים אותם, לא למדו את התורה, אז עושים טעויות, עושים שטויות. בלי תורה המדינה לא יכולה להתקיים. אין לה שום קיום למדינה בלי תורה, לא להתיישבות, לא לצבא, לא לתעשייה, לא שום דבר. אי אפשר בלי תורה. התורה מקיימת את המדינה, זה פשוט ברור. זה בכלל אין שאלה. זה בלי זה אין פה כלום. שום דבר, הכל פה היה מתפרק. זה פשוט ברור.
אבל כל דבר ביתו. כל דבר זה ביתו. אתה לא יכול לבוא לומר, בשעה שאני עומד לי פה על הפתח, הולך להתעלף מרוב רעב, אני לא, אני עכשיו לומד תוספות, אני לא אפסיק באמצע. אני עכשיו לומד, קורא פרשת יבוא המלאק. מה, מה, לא מתאים, מה, מה אתה עושה? על פי הלכה כתוב שכהן גדול, כהן גדול, כהן גדול. ביום כיפור, כל עבודת עם ישראל תלויה בו. כן? כהן גדול ביום כיפור. הוא בדרך לבית המקדש, רואה מת מצווה, מה הוא עושה? מה הוא עושה? אה? תעסק איתו. ומה עם עבודת הכהן הגדול ביום כיפור? לא יהיה. לא יהיה. יהיה סדר במצוות, מה לעשות? כהן גדול ביום כיפור, רואה מישהו טובה בעיה, מה הוא יעשה? יחציל אותו. אבל יש לך עבודת קודש הקודשים, קודש הקודשים, קודש הקודשים. יהיה סדר בעבודה. זה פשוט. יש לך שאלות, סוגיות החטאיות פשוטות, זה לא סוגיות מורכבות בכלל. זה א' ב' של תורה. אני אומר לכם, תראו, יש דיונים, ויש, לא פתחנו פה את כל הספרים, ולא את כל הסוגיות. אסור לאבד את השכל הישר. אנחנו כעת מדברים פה על שכל ישר. שכל ישר, שעולה מכל דף שתפתח, בתורה, בנביאים, בכתובים, ברמב״ם, בשולחן ערוך, בגמרא, במדרש, איפה שתפתח? איפה שתפתח? אם לא אגיד לך, תשמע, הנה אברהם אבינו נענה שעשה אנרגיה בתלמידי חכמים. יכול להיות שכן. אברהם יש לו מלחמה בארבעת המלאכים. הוא חייב להציל את דם רעך, את לוט. הם לא חייבים. אתה לא יכול לגייס אחרים למה שהם לא שייכים אליו. אין להם קשר ללוט. הם לא צריכים לנסוע עד דמשק בשביל להציל את לוט. אתה כן, הוא לא, הם לא. אברהם עשה את המלחמה, הם לא חייבים במלחמה. זה שכל ישר, כל אחד מבין את ההבדל. אתה לא יכול בגלל שאברהם לא היה יכול לקחת את כל אלה שהתקרבו אליו, רוצים ללמוד, לעזוב את עבודת אלילים, ללמוד יהדות, להתקרב אל השם יתברך, הם לא קשורים, הם לא קשורים ללאות, מה הם צריכים, מה זה עניינם? אתה לא יכול לגרור אותם למלחמה שלא שייכת להם למרחק 300 קילומטר מהבית. כמו שאתם לא חייבים להצטרף למלחמת אוקראינה ורוסיה, זה לא קשור אליכם. יש לך את המלחמה על העם שלך? על רעיך שלך? לוט, הוא בן אחיו של אברהם, אז הוא חייב ללחם בשבילו. אז אברהם נלחם בשבילו. אף אחד לא בא בטרוניה לאברהם, למה הוא נלחם? כן, יש באים לאברהם בטרוניה, מה אתה לוקח אנשים שלא שייכים? זה בהחלט. אז זה שאלה נקודתית. מזה אתה לא מוציא כלל שעוקר את כל התורה כולה. כן. הכלל שמי שלומד, שימשיך ללמוד, זה לא בדיוק ככה. זה תלוי מתי. תלוי באיזה שלב. שיש, כשאתה יושב ויש לך איום ישיר, כמו שתיארתי מקודם, מקיפים את הישיבה, אין שום אבא אמינה שאתה תשב ללמוד. כשאין לך איום ישיר, אתה אומר, צריך לשמור שמה יבוא משהו, את שלום לגמרי, זאת אומרת, עדיף שתלמד מאשר שתשמור על הגבולות, כן? זה משהו אחר, זה שני דברים שונים. לא, אתה לא יכול להשוות את זה, אתה לא יכול להשוות מלחמה, את מלחמה לעת שלום. אבל גם שיש איום ישיר, וכל אחד תהיו בזמן שלו, ברור, אני לא אמרתי, גם שיש איום ישיר, יש כאלה שילדים לא הולכים ללחם, למה זה לא שייך להם? נשים הולכות ללחם. אגב, שום אישה לא הייתה במלחמה, שלא היו לנו טעות. מתחילת התמרון ועד עכשיו, נהרגו מאות חיילים. אישה אחת נהרגה. במלחמה אין חיילות, שלא תהיה שום טעות. הן לא מלחמות. הן לא מלחמות. אז יש מי שצריך, מי שלא צריך. יש מי שלא מתאים. אתה לא לוקח לילדים לקרבות, אתה לא לוקח נשים לקרבות, לא לוקח זקנים לקרבות, לא לוקח. ובקרב אתה לוקח מי שמתאים לקרב, רק אנשים שיש להם כושר קרבי וכו'. ברור, הצבא לוקח, בורר לו, בכל חברה, גם אם יקחו את כל בית המדרש הזה, לא כולם יהיו מטכ"ל, ולא כולם יהיו מגלן, חלק יהיו מקטן, חלק מטכ"ל, חלק יהיו שחרר.
כל אחד, חלקים בהספקה וחלקים בתוכנים. הגיוני, טבעי, זה בסדר, סביר. כי בכל חברה יש את הכל, אבל אין מצב שבו אתה אומר, לא, בית המדרש הזה פטור, בית המדרש שהוא חייב. אני אומר, יש עת שלום, יש עת מלחמה. אי אפשר, להשוות אחד לשני. תלוי באיזה רמת האיום. אנחנו נמצאים היום ברמת איום, שיש לנו חזית מלבנון, וחזית מעזה, וחזית מירדן, עוד לא התחילה, מעיראק ומסוריה, היום, ומתימן. היום, יש לך את זה היום, ומאיראן. היום יש לך את זה. ויש לך ערבי ישראל, שזה גם חזית. וגם מולם צריכים לצאת כוחות. אלה החייסטות שהם עודים בהם, ולכן אני מכיר אנשים, וגם אתם מכירים אנשים, שהתגייסו סבב ראשון, שני, שלישי, רביעי, ויש כאלה שכבר 300-400 ימים. מה, העול מוטל עליהם ולא מוטל על אחרים? זה פשוט לא... זה אפילו לא יכול להיכנס, אני רוצה שלא נאבד את השכל הישר. היום שמשה רבנו אומר לבני גד ובני, זה לא, יש שכל ישר. כמו כל לימוד בתורה, אתה לא מאבד השכל הישר. הכל בשכל ישר, אבל זה, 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 זה צף ועולה מכל מקום שתפתח. על גבי העקרונות האלה אתה יכול לדון. מי כן, מי לא, מי היום, מי מחר, הכל תדון, זה בסדר גמור, כך צריך להיות. ודאי שצריך לדון. ויש כאלה, בכל, הכל בסדר. והצבא יכול להגיד, אני צריך 3,000, צריך 6,000, בסדר גמור. הכל סביר. אבל מתוך זה שאנחנו מבינים שאין מציאות של לעקור את ואהבת לרעך כמוך. עוד שאלות? באופן פרקטי, אני חושב שכל אדם צריך קודם כל לתבלי במציאות הכללית. ובית, במציאות של המקום הרוחני שלו. הרי בסוף התורה שהוא לומד בבית המדרש, היא נותנת לו את הכוח הכי גדול להילחם. וזה כולנו רואים בעיניים. אז יש כל שלב שבו אתה אומר, אומר לך ראש הישיבה, תשמע, אתה עכשיו תתגייס, תגייס בעוד חודש, בעוד חודשיים. תגייס, לא בגיוס הזה, תגייס בגיוס ההוא. ולא. תגמור עוד שתי מסכת, ואחר כך תצא. זה שיקול בתוך העובדה שאני חלק מעם ישראל, לא פורש מן הציבור. אני חלק מהאחריות, מתוך הכלל הזה. אני אומר, יש את התמרון, ראש הישיבה שלך אומר לך וכו'. אבל אין מציאות שבה אדם אומר, אני פורש מן הציבור. הפורש מן הציבור, איך אומר הרמב״ם, אין לו חלק לעולם הבא. הרב בעצם אומר שכל אדם מגיל 18 עד גיל 40 פלוס, צריך בעצם להתגייס עכשיו? אני בדיוק אמרתי הפוך לפני רגע. זה לא הבנתי. אני אמרתי בדיוק לפני הרגע, יש את החובה הכללית, אני לא פורש מן הציבור. אני לא פורש מן הציבור. אני חלק מההגנה. יכול להיות שהם חלק מההגנה, יגידו לי, תשמע, בחלון הזה צריך כשני אנשים, בחלון הזה צריך שלושה אנשים, ופה צריך מישהו באמצע שיסתכל שהכל... העבודה שלו לתאם את כולם. בסדר? אז, אבל הוא חלק מההגנה, זה בסדר גמור. זה יכול להיות דבר כזה. אבל לא יכול להיות מציאות שכשיש מתקיפים פה את בית המדרש, מישהו יגיד, אני לא חלק מהסיפור. אני הולך לישון. הספינה טובעת ואני הולך לישון. זה לא יכול להיות. יכול להיות מצב שבו אתה אומר, מגנים פה, נלחמים 20 שעות, חלק הולכים לישון כדי לצבור כוח, כדי שיוכלו להילחם אחר כך. בסדר, זה אתה חלק מהאירוע. אז זה שאתה ישן עכשיו, זה אתה חלק מהאירוע. בסדר? בסדר גמור. אבל אין מצב שאדם פורש מהציבור אומר, תלחמו אתם, אני אלך לישון. זה לא יכול להיות. אני רוצה שתבינו את הסיפור קודם כל על בית המדרש הזה,
על העיר צפת, על הגליל, ואתם מבינים לבד, נכון? כל אחד מכם מבין מה קורה, מה היה קורה בגליל אם לא היה עכשיו נלחמים בלבנון. מה היה קורה? כל אחד שחוזר בלי ומספר לך מה קורה שם. כמה מסעיות של טילן ונטט הם מוציאים משם חיילים. איזה ביצורים הם מפוצצים שם. שהכל מכוון עליכם. עליכם, על אורכם, ילדיכם, על נשותיכם. ואם היו מכניסים לפה, היו אונסים, והיו שורפים, והיו בזזים, והיו רוצחים, והיו מענים, והיו מתעללים, כל התועבות שבתורה הם היו עושים. אז זה בסדר. עוד שאלות? אני אומר את הדברים שחשוב שנדע. אנחנו מדברים עכשיו על חובת ההגנה. ההגנה היא לא המשימה המרכזית שלנו. כן, אבל היא חלק מהחיים שלנו. כשהקדוש ברוך הוא נשבע לאברהם אבינו בסוף העקדה, מה הוא אומר לו? בי נשבעתי נאום השם, כי יאן אשר עשית את הדבר הזה ולא חסכת את בנך את יחידך, הקטה לך מסירות נפש, כי ברך וברכך מרבה הרבה את זרעך, ככוכבי השמיים, כל שיר שפת הים, וירש זרעך את שאר אימיו. הוא מבטיח לו לאברהם, דע לך, הבנים שלך ינצחו. ינצחו במלחמה. נכון? וגם למשה כתוב, ומשה רבנו אומר, ועדפו מכם 500, ומה מכם רבע ירדופו, נפלו לכם לפניכם וחרב. תבטחה למשה רבנו, נכון? אבל בסוף התברכו בזרחה כל גוי הארץ. לא באנו פה לארץ בשביל להילחם ולנצח. אבל זה חלק מהחיים. באנו לפה כדי שבסופו של דבר, מתוך התורה שלנו, התקיים בנו והתברכו בזרחה כל גוי הארץ. שנזכה להביא ברכה לעולם. וזה מגיע מתוך התורה. זה עיקר. אבל יש שלב שבו אתה צריך להילחם. מה לעשות? יש טורפים בעולם. צריכים להילחם בהם. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רבי הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל.